המושב השני זה יעסוק בזכות לדיור נאות והזכות לכבוד, ויעסוק בהזנחת הדירות של הדיור הציבורי והטרור הבירוקרטי. טוב, אנחנו פותחים את המושב השני, ובמושב הזה התביעה תבקש להוכיח את השמתן של הנתבעות בהפרת הזכות לחיים בכבוד ובהפרת הזכות לדיור נאות. נוכיח כי במחדליהן ובמעשיהן הפכו הנתבעות את חיי המשפחות המתגוררות בדיור ציבורי לחיים בלתי נסבלים ובלתי בטוחים, המצויים תחת איום תמידי. נוכיח כי החברות המשכנות מזניחות ביודעין את הדירות הציבוריות ואת הדיירים באופן שאינו מאפשר חיים בתנאים מינימליים של כבוד וביטחון. דיירים רבים בדיור הציבורי חיים בדירות שבהן תנאים בלתי ראויים למחיה, עד כדי סכנת חיים לדייריהן. החברות המשכנות נמנעות משיפוץ הדירות, ואפילו מאיימות על הדיירים אשר דורשים שיפוץ. מתוך כך נגרמים לדיירים נזקים רגשיים ובריאותיים חמורים. בנוסף נוכיח כי הנתבעות מנצלות את תפקידן וסמכותן לרעה, בהתנהלות שניתן להגדירה כהפעלת טרור בירוקרטי כנגד דרי ודרות הדיור הציבורי. טרור בירוקרטי זה בא לידי ביטוי בכך שהדיירים נתונים תדיר לחקירות ולאיומים ולהשלכות לרחוב. עוד נטען שהתנהלות החברות המשכנות מנוגנת לעקרונות בסיסיים של מנהל ציבורי תקין, וכמדובר בהתנהגות שרירותית, בלתי הוגנת ובלתי שקופה, הפוגעת בזכויותיהם הבסיסיות של דרי ודרות הדיור הציבורי. הדוגמה הבולטת והמהותית ביותר לכך היא שהחברות המשכנות מנהלות התחשבנויות כספיות שלא בפני הדיירים, ובאופן שלדיירים אין כל אפשרות להבין את מקור החובות אותם הם נדרשים לשלם. התנהלות זו מעוררת חשדות בדבר אמינותם של החובות המיוחסים לדיירים, אשר נאלצים לשלם סכומי עתק מבלי שיוכלו לערער על כך, ובאופן שמחריף ומעמיק את מצוקתם הכלכלית, כמו גם את תלותם בחסדי הנתבעות ובסיוע המדינתי. עוד ילמדו העדויות על התוצאות בפועל של התנערותה העקבית של מדינת ישראל ממתן תנאי מחיה בסיסיים, ושל ההתעללות והקשיים והאיומים היומיומיים אינם נאלצים הדיירים להתמודד. אנו פותחים את המושב. התביעה מתכבדת להזמין את מר עובדיה בן אברהם, פעיל המעברה, בן 60, גר בדירת עמידר בירושלים עם אשתו, לאחרונה עמד בפני צו פינוי. טוב חברים, אני בקיץ שעבר התחברתי לסטודנטים. עד שיום בהיר מצאתי שכל הסטודנטים פינו את גן הסוס ונשארתי אני ועוד שני אנשים. אני לא זוכר מי הפגיש ביני ובין אנשי המעברה. ואז באמת ראיתי שאני לא לבד. הצטברתי למעברה והלכתי איתם להפגנה ראשונה מול עמידר. ופתאומי באחד הימים אני כנראה נקלטתי במצלמה שלהם וקיבלתי צו פינוי. למה קיבלת צו פינוי? תסביר לנו. אני קצת דילגתי, אולי אני קצת אדייק. אני הייתי עובד ואז אני התחתנתי עם אישה שנייה שהיה לה את הדירת של עמידר, דיור ציבורי, והיא הסתבכה איתם בחובות גדולים. אני הלכתי לשוקי ואמרתי לו, תשמע, זאתי כרגע אשתי ואני מוכן לקחת עליי את כל מה שהצברה ונסתדר בתשלומים איכשהו. הוא אמר לי, לפני שאני מדבר איתך תביא לי תלוש משכורת. הבאתי לו תלוש משכורת והוא אמר לי, אני רוצה 2,000 שקלים. עכשיו אמרתי לו, איך אתה דורש 2,000 שקלים אם אני מרוויח שכר מינימום? זה אומר לי, אז תוסיף בשעות שלך. ובאמת כך עשיתי, מחוסר ברירה, הייתי צריך לשלם לו את 2,000 שקלים לסחירות דירה. עד שנפגעתי בעבודה ואז לא עבדתי. פניתי אליו ואמרתי לו, תשמע, כרגע אני לא עובד, אני במסע ומתן לגבי הפיצויים שלי, אתה חייב קצת להוריד מהסכום. אז הוא אמר לי, לא, אם אין לך כסף, אתה ברחוב. רגע, אני רק אעצור. השיחה הזאת הייתה עם שוקי פוגל, נכון? כן. שהוא מנהל סניף ירושלים בעמידר. מנהל מחוז. מחוז ירושלים. ואז אני לא שילמתי לו בערך 3 חודשים, כי לא הגענו להסכמה.
ואז אני הגעתי להפגנה הראשונה מול חברת עמידר, ואז אחרי שבוע ימים הוא הוציא לי צו פינוי. התייעצתי עם כל חברי המעברה ואמרתי מה עושים. אמרו לי נראה מה עושים. אמרתי אם ככה אני לוקח את עצמי לידיים ומתחיל את המלחמה. אם אתם רוצים לבוא ולהגיד לי שלום, בבקשה. באמת לקחתי מזרון, היה שיא של החורף, שלג בירושלים, וישבתי מול עמידר שלושה ימים. ואז הוא ראה שאין ברירה, כי הוא חייב להגיע איתי למסע ומתן. אז הוא ירד אליי ואמר לי, תשמע, בוא נגיע למסע ומתן. אמרתי לו, תשמע, מה שעשית ומה שעשתה הממשלה זה פשע וזה התעללות באנשי חסרי ישע. ואז הוא אמר לי, בוא נעלה, נדבר. אמרתי לו, אני לא עולה ולא מדבר. יש פה את אנשי המעברה, שתי אנשים יגיעו איתך ותנסו לפתור את הבעיה, כי אני לא יכול. אז הוא אומר לי, במה אתה חי? אמרתי לו, אני חי ב-1,600 שקל מביטוח לאומי. אז הוא אומר לי, לא, תביא לי 10,000 שקל דמי רצינות, ואז נתחיל את המסע ומתן. היה לי בבית קד גדול עם כל מיני מטבעות, ישנים מאוד. אמרתי לו, כך, יש פה יותר מ-10,000 שקלים, קח את ה-10,000 שקל ואת השאר תחזיר לי. הוא אומר לי, אבל זה לא שווה. אמרתי לו, בעיניך זה לא שווה. זה הריכוש שלי וזה הממון שלי. אתה רוצה? כך. ובאמת, באמת הוא לא רצה, והוא אמר לי, למה אתה רוצה להגיע? אמרתי לו, אני רוצה להוכיח לכולם שאתם עשיתם פשע, שאתם מוציאים אנשים חסרי ישע לרחובות שישנו בגשמים ובשלגים. והוא ראה שבאמת שהוא הולך באמת בין הקרשים, אז הוא אמר לי, כמה אתה יכול לתת עכשיו? אמרתי לו, תראה, יש לי סכום קטן מאוד שאנחנו קיבלנו מקרן יהדות, מזה אני יכול לתת לך את ה-2,000 שקל, יותר מזה אתה לא יכול לקבל ממני כלום, כי אין. ואז הוא הגיע להסכמה שהוא מקבל את ה-2,000 שקל, בתנאי שאני אצא כבר משם. כי התקשורת הייתה עליו, כולם היו עליו, ולא היה לו ברירה. כעבור חודשיים הוא מתקשר אליי, הוא אומר לי, עובדיה, השגת את המטרה שלך. לשם מה אתה נלחם עכשיו? אמרתי לו, אני נלחם גם לעתיד של כל ילד שאין לו קורת גג, שיושן ברחוב, יהיה לו קורת גג. וזאת המטרה שלי עד היום. אני אמרתי לאנשי המעברה, אני מזדהה איתכם, אני אלחם למענכם, אבל אני לא אתן לאף אחד לישון ברחובות. וככה זה היום, אני פעיל ואני מנסה לעשות כל מה שאפשר בירושלים, למנוע כל פינוי ופינוי. לאחר שהגעת איתם להסדר, ואתה גר כעת בדירה של עמידר, שהיא שייכת לאשתך. כן, כדיור סוציאלי, בגלל שמשרד השיכון הכיר בי כנכה, ואז הוא החליט לתת לי 110 שקל, אבל עמידר לוקח הרבה יותר, למרות שאני משלם שתי עמלות, עמלה אחת לעמידר ועמלה אחת לבנק, על מנת שעמידר מושך את ההוראת קבע. ואמרתי לו, את זה אתה לא יכול לעשות, כי אם אנחנו נראה שלא מסתדרים, אז אני אפסיק את ההוראת קבע ומתחילים את המלחמה מחדש. עוד פעם אני שואל אותך על אלמלא היית יושב בכניסה של עמידר. האם היית מגיע לאותם הישגים שהגעת אליהם כתוצאה מזה שישבת בחוץ? אני חושב בגלל שישבתי בקור ובגשם וכולם ישבו לו על הראש, כל הפעילים, וכולם צעקו לו, אז הוא החליט כמה שיותר מהר הוא וזאב, כמה שיותר מהר לגמור את הפרשה הזאת. תודה.
תודה רבה, עובדיה. התביעה מתכבדת לקרוא לסמיר אקדי, נשואה ואם לשלושה ילדים, מתגוררת בדירת חלמיש ביפו. בעבר התמודדה עם איומים בפינוי. תספרי לנו כמה זמן את גרה בדירה של דיור ציבורי? אני התחתנתי בבית הזה, ולפני את הבית הזה כאילו היה שני בתים לחמי, ולקחו לו את השני בתים ונתנו לו את הבית הזה, ואני התחתנתי בבית הזה. יש לי שלושה ילדים, ואחרי שהיא נפטרה את חמתי, עכשיו יש לה 6 שנים שהיא נפטרה, ופתאום אחרי פחות משנה תבעו אותי לצו בינוי. לפני זה, כמה חמותך הייתה משלמת כל חודש? 144 שקל. ופתאום התחילו לשלוח לי שאני 3,000 שקל אני צריכה לשלם בחודש, בזמן שהם שולחים לי 3,000 שקל בחודש ואני צריכה גם לצאת מהבית, תבעו אותי. זאת אומרת, גם את צריכה לשלם וגם את צריכה לפנות. לפנות, כן. אוקיי. ואף פעם לא היה לנו חובות, חמתי הייתה כל החיים שלה מסודרת והיינו משלמים כל הזמן. שהיא נפטרה, פתאום תבעו אותי לצו בינוי עם 3 ילדים. ואני לא יודעת אמת מה זה צו בינוי, מה זה, אני צריכה להיות ברחוב עם 3 ילדים. היה לי קשה מאוד, נכנסתי לדיכאון. כשהלכת לחלמיש, מה הם אמרו לך? אנחנו נדרוך על הראש שלכם. כשפתח את המחשב, שאלו אותי, נעמה שאלה אותי בשאלות שלה, כאילו, מה אמרו לך, מה התשובה? שכחתי את השם שלו, שם שלו מוטי, זה היה כאילו מנהלים של חלמיש. אז שום פתחו את המחשב שאני רוצה לדעת מה הסיפור שלנו, לאיפה, איך אני אלך לרחוב, יש לי 3 ילדים, קשה לי, אני לא מיפו, אין לי משפחה, בעלי אין לי משפחה. אז אמר לי בסדר, אנחנו נדרוך על הראש שלכם. המילה הראשונה, זה התשובה שלו. ואז מה עשיתם? הלכתם לבית משפט, נכון? ופתאום הלכנו לבית משפט, ואני לא ידעתי מזה, מה זה בית משפט, מה זה, בחיים שלי לא נכנסתי לבית משפט. הייתי חושבת שישימו אותי ככה בבינה, כאילו עשיתי, הרגתי ולא ידעתי מה זה. ויש מישהי שם שלה יהודית קילני, היא נמצאת כאן, בעזרתה כאילו אני התחזקתי. ואחר כך אני עכשיו היום, אני בעילה לגבי דיור ציבורי, סליחה, אני קצת קשה לזה. והיום אני בעילה בתרבות. לגבי דירי ציבורי, לספר לאנשים שיהיו חזקים, חלמיש ועמידר לא יפחידו את האנשים, ואנחנו כולנו צריכים להיות חזקים. כל אחד יש לו הילדים שלו, כל אחד מחפש את הבינה לילדים שלו, ואני יש לי, הבן שלי הגדול, היום בן 13, וממש בדיכאון מה שאני עברתי, והוא ידע כל מה שאני עברתי, ועד היום, כל יום בבוקר יוקם רטוב מחלמיש, וכן, ויש לו בעיית בכליה, ואני זלזלתי בזה בגלל ללכת למשפט של חלמי שלא יהיה ברחוב, ועכשיו אני מטפלת בילד, ברוך השם. בית המשפט קבע שיש לכם זכות לגור בבית, נכון? בית המשפט, חלמיש תבעו אותי שאני, אחרי שאני זכיתי בבית משפט, אני זכאית לבית הזה, אז בסדר, תישארי בבית, אבל את חייבת 138,000 שקל. ושקל אחד אני לא חייבת. ואם חייבים אותי 130, זה לקח, בית משפט לקח לי בערך 2 שנים. זה נכון, יהודית? 2 שנים כל פעם בית משפט, כל פעם בית משפט, עד שהחליטו בבית משפט כל החוב שלי יצא 5,000 שקל. מ-138. והם נסו, כאילו, בבית משפט, בסוף הם התחילו לדעת שהם... אני לא אהיה ברחוב ואני לא משלמת 138,000 שקל, באו אליי, בואי נעשה הסדר חוב. איזה הסדר חוב? רוצים על ה-60,000 שקל, אני לא הסכמתי איתם. אמרתי, אני נלחמתי מההתחלה ואני נשארת ללחם. בסוף כאילו לקח לי 5,000 שקל על ה-130,000 שקל והסכימו, זה בבית משפט. ועכשיו שילמתי מזומן, כן. 5,000 שקל זה, לקחתי זה מזמן, יש אנשים תרמו לי מתרבות, תרמו לי את הסכום הזה במזומן, זה קבעו לי בבית משפט זה מזומן. ובתרומות של האנשים, ברוך השם, אני שילמתי ואני עומדת על הרגליים היום, ועד היום אני נלחמת איתם. עכשיו הם אמרו לי בסדר,
תשארי בבית, ואת אין לך חוב 5,000 שקל על השנתיים האלה שמיום נפטירה את חמתך, אבל היום תביאים אותו עוד פעם, אבל לא בבית משפט, כאילו ביני לבן חלמי שעכשיו רוצים 90,000 שקל ממני, 90,000 שקל, שאני אשאר בבית. על מה החוב? מאיפה ה-90,000 האלה? תשאלי, בואי נשאל את חלמיש. אני לא הסכמתי, לקחתי עורך דין, היה חיים איתי, הלכנו, ישבנו מהמנהלים של חלמיש על זה. אמרתי לו, עכשיו אני משלמת 500 שקל, ואני רוצה תשובה של בית, זה, משרד השיכון. ועד היום אני מחכה, וכאילו הבית משפט האחרון היה בפברואר, ועד היום אני מחכה, איזה סכום. ואיזה זכות אני צריכה לשלם, ולא נתנו לתשיבה עד היום, וביקשו ממני כל המסמכים, שלחתי להם כל המסמכים, ועד היום אין תשובה, ואני מחכה לתשובה שלהם, ונראה מה הם רוצים, ואני לא יודעת מה הם רוצים, הם לא רוצים שאני אשלם, הם לא רוצים שאני יהיה לי בית, וזה לא רק אני, זה כולנו, וכולנו יודעים את זה, לא רק כי אני סמירה, לא צריכה להיות בבית הזה, הם רוצים את כל הבתים האלה, למכור את הבתים, במיוחד קדים 163, כולנו יודעים ויהודית יודעת, זה קדים 163 במיוחד, זה לא צריך לערבים, ואמרו את זה במראש. אני רק אבהיר למי שלא מכיר, רחוב קדם נמצא ממש מול הים. ממול הים, ושתדעו גם, בנו מרכז ברס לשלום שם. שאם מי שלא מכיר, אז יכיר עכשיו, יש על יד הבית שלי שכן, שם שלו ברס, המרכז שלו. גבי, גבי. הבית משמעת. אבל עכשיו אני רוצה, אני מחכה, אני צריכה חוזה. אני רוצה לחתום איתם חוזה, עד היום לא חתמו אותי חוזה. סמירה, השופטים רוצים לפנות אלייך. גבי, בבקשה. אנחנו כבר למדנו במהלך היום שיש חוסר שקיפות מאוד מאוד רציני בכל ההליכים שקשורים למפגש ביניכם, בין הדיירים לבין החברות המשכנות. אמרו לך, פירטו בפנייך ממה מורכב החוב הראשון והחוב השני, יש לך מסמכים שאומרים לך את חייבת בגין כך וכך, זה ריבית, זה הצמדה, זה משהו? לא נתנו לי מסמכים לריבית, ל-90,000 שקל, על 90,000, לא נתנו לי, רק אמרו את זה בלישון שאני מדברת, כאילו אני חייבת להם 90,000 שקל, אז בטח יש להם מסמכים ממול כל אחד השולחן שלו, בשולחנות שלהם, אבל ביד שלי את אין. ראית? את לא ראית. בהליכים בבית המשפט הם הציגו מסמכים? תאמת, אני לא זוכרת, יש? כן. מה שהם עושים זה שבן אדם שהוא רוצה להיות מוכר כעובד ממשיך, במשך שנתיים יש לו את הזכות לשלם את השכר דירה של הפורש שנפטר. אחרי שנתיים הוא צריך להתחיל לשלם, ואם הוא לא יסתבש בזמן המעמדת הדירה, הוא צריך להתחיל להסתבש מה שנקרא דמי שימוש לאומי. עכשיו שם יש לי ביקורה, כי מי שמכיר את השיקום, נכון שזה לא אמור לים, אבל השיקום הוא בסדר קשה. ושמיים קבעה שמאית הספר דירה שגם בילה מי יכול לא לקבל ספר דירה. ככה הם הגיעו כאילו לסכומים, אבל איך הם הגיעו כתקש, ואיזה חישבו את הריביות וכל הדברים האלה, לא ברור. אבל מה שקרה זה שבעצם הם לא היו מוכנים להכיר את זה שבמשך שנתיים סמירה הייתה זכאית לשלם את הספר דירה 140 ומשהו שקל. תודה. אני מתכבדת להזמין את ברברה אלפשטיין, שהיא עובדת סוציאלית ומנכ"ל עמותת צינגור קהילתי. שלום ברברה. היי. עושה רושם שהיחסים שבין הדיירים והדיירות בדיור הציבורי
הם פרוצים לחלוטין. ישנו חוק שאמור להסדיר את היחסים שבין החברות המשכנות לבין הדיור הציבורי. תוכלי לספר עליו? כן. ב-1998 עבר בכנסת חוק זכויות הדייר בדיור הציבורי. החוק הזה עבר בעזרתה של חברת כנסת דאז, תמר גוז'נסקי, תושבת בת ים, צריך להזכיר אותה תמיד, וכמובן הקואליציה של ארגונים שעסקו בדיור הציבורי. לחוק הזה היו שני סעיפים, סעיף אחד שעסק בתיקונים וסעיף השני שעסק דווקא בעניין של בנים ממשיכים. אני מבקשת להתייחס בעיקר על הסעיף שעוסק בתיקונים. מה מחויבות החברות המשכנות מבחינת התחזוקה של הדירות הציבוריות? אוקיי, החוק שנחקק ב-98 צריך לציין אולי שני דברים לגבי זה קודם כל. אחד, עובדה שהחוק הזה נחקק קרוב ל-50 שנה אחרי שבנו את הדיור הציבורי, אולי מעיד יותר מהכל על היחס של המדינה והחברות המשכנות לדיור הציבורי. כלומר, קיבלתם קורת גג, תגידו תודה רבה, קיבלתם את חסדי המדינה, אין לכם זכויות. אז זה שהחוק עבר, אולי דבר נורא חשוב, אבל זה שלקח 50 שנה ולא ביוזמת המדינה צריך לציין. הדבר השני שצריך לציין, שהסל היה מאוד מצומצם, והסל הזה נקבע רק אחרי בגץ. כלומר, החוק עבר ב-98, היה בגץ ורק שלנו, ורק בשנת 2000 היה סל. הסל היה מאוד מצומצם, מכיוון שהיה ויכוח בין משרד השיכון והאוצר על גודל הסל, וגם בוועדת הכלכלה של הכנסת לא כל כך חשבו שלדיירים מגיע זכויות של תיקונים. אז למשל, אברהם פורז, דאז חבר כנסת, אני זוכרת את הדיון עד היום, הוא אמר, תקשיבו, אני בדיוק עכשיו קניתי ברז לאימא שלי, אז לא, זה לא יהיה יקר, אז לא צריך להכניס את זה לסל. אז ברור, על משכורת של חבר כנסת, ברז, ברז לא יקר, אבל בשביל דיירי דיור הציבורי, ברז היה צריך להיות. אין ברז בסל. אוקיי? אז יש כן תיקונים של סתימות, יש תיקונים במערכת חשמל, יש תיקונים של מרצפות, יש תיקונים של דלתות חוץ, יש כל מיני תיקונים. אוקיי, רגע, שנייה. אני לא אומרת שזה טוב, אני רק אומרת מה שיש. אני גם אומר מה שאין. מה שאין, קודם כל, הם דברים מאוד בסיסיים, כמו דלתות פנים, הם לא נכנסו. התיקון היחיד לחוק היה ב-2008, אם אני לא טועה, וזה היה להוסיף דודי שמש. עד אז זה רק דוד חשמל, כי הרי לא צריך לחסוך כסף. אבל אין, למשל, ארונות מטבח, אין שיש במטבח. הרבה מאוד דברים שהם תיקונים בסיסיים, לא בסל היום. ומה שעוד יותר חשוב, שלא מטופל בסל היום, סליחה, מה שחשוב לומר שלא מטופל בסל היום, זה כל השאלה של רכוש משותף. ולמה? כי רכוש משותף צריך לטפל כל הבית. הרגע שלא היה רוב לדיירי עמידר בבניין, אז עמידר אומר, אנחנו לא מתקנים רכוש משותף, שיהיה בעיה בביוב, שיהיה בעיה במערכת החשמל, שיהיה בעיה של רטיבות מפה עד להודעת החדשה, אנחנו רק אחראים על הדיירים שלנו. כלומר, שהבניין יתארגן, ואנחנו יודעים עד כמה קשה לאנשים עניים לתארגן, לתקן, ולכן אין תיקונים, אין תיקוני יציבות, אין תיקוני תשתיות. אז ישנו חוק, והחוק הזה נחקק מאוחר מדי, והוא בלתי מספק. מה מצב הדירות בפועל, הדירות הציבוריות? המצב של הדירות בפועל, כפי שאנחנו יודעים, הם דירות שנבנו לפני 50 שנה, הם לא, הם 60 שנה אפילו עכשיו, הם לא תוקנו לאורך השנים, יש בעיות של רטיבות, יש בעיות של מרצפות, יש בעיות של יציבות, יש בעיות של ביוב שמתפרץ, של מערכות חשמל מסוכנות. אני חושבת שהדבר הכי חשוב, ואולי אני אעביר לך את זה, לקרוא דוח מבקר המדינה, עוד היו כמה שעסקו בזה, אבל ב-2010 כתבו דבר נורא נורא חשוב. תקראי את הצהוב. אני אקריא את מה שכתב מבקר המדינה בממצאים שלו לאחר שבדק כ-35 דירות בדיור הציבורי בשנת 2010. תנאי הדיור של הדיירים בדיור הציבורי שתוארו לעיל הם חמורים וגורמים לפגיעה בכבוד האדם. נוסף על הנזק שנגרם לרכוש ועל החשש שתיגרם בגינם פגיעה גופנית עד כדי סיכון חיי אדם, נמצא כי משרד הבינוי והשיכון וחברות האכלוס לא עשו את המוטל עליהן, כל אחד בתחומו, בכל הנוגע לשמירת נכסי המדינה, ולא השכילו לדאוג לרווחתם של הדיירים הנמנים עם השכבות הפחות מבוססות בחברה. אני רוצה
אני רוצה להקריא דבר נוסף שאמר בריאיון לאנרג'י, אחד הנתבעים פה בבית הדין, שר השיכון אריאל אטיאס. הוא אמר את הדברים האלו השנה. חלק מדיירי הדיור הציבורי חיים בתת תנאים, עם ביוב זורם בדירה, קירות סדוקים, תקרות שבורות ובעיות בטיחות וחשמל חמורות. אז בעצם המשמעות היא שהחברות המשכנות ומשרד השיכון, ששניהם נתבעים כאן היום, מודעים למצב, והאם הם עושים משהו כדי לשפר אותו? תראי, העיקר שאלה של תקציב, אוקיי? בדיון עם חברת עמידר לפני כמה שנים, אמרו לנו, אנחנו מקבלים פר דירה משהו כמו 400 שקל לשנה. אנחנו צריכים בערך סכום כפול על מנת לתחזק את הדירות כראוי. אז מה שצריך, צריך שמישהו יחליט לתקצב, צריך להבטיח שהסל יורחב, כמו שמרחיבים כל שנה, לא מספיק גדולה, אבל מרחיבים כל שנה את סל הבריאות, צריכים להרחיב כל שנה את סל התיקונים. כל מביטוח לאומי, שאנחנו לא כל כך אוהבים אותו, אבל ביטוח לאומי לא אומרים, יש לי תקציב רק ל-500 נכים, אם יש 501, אני לא נותנת קצבה. במשרד השיכון אומרים, תיקנתי כבר 20 דירות, אין לי תקציב ליותר, תמתינו לשנה הבאה. המצב הזה חייב לשתנות, חייב לתות תקציב שוטף מספק. ובינתיים החיים, הביטחון, הבריאות של הדיירים בדיור הציבורי הם הפקר. ללא ספק, וראינו מצבים רבים של אנשים מתלוננים על אסמה, ברונכית, על כל מיני מחלות שנגרמות בעיקר מרטיבות בתנאים לא טובים. תודה רבה. כל בית שלא מאוכלס היום ששייך לדיור הציבורי, החברות המשכנות מקבלות על זה כסף משר השיכון. הייתי בפגישה בכנסת בפעם האחרונה, ונאמר שכל דירה לא מאוכלסת מקבלת תקציב לדירה הזאת כאילו יש בה דיירים. הם מקבלים שוב את הסכום פר דירה על תיקונים. זה לא אומר שזה דווקא יהודי לאותו דירה. הרי הם לא מתקנים תיקונים של 400 שקל בכל דירה כל שנה. דירה אחת מקבלת כלום, דירה אחרת מקבלת 2,000 שקל. זאת אומרת, הקצבה הוא פר דירה, אבל לא יהודי לדירה. לא, אני לא מדברת על תיקונים, אני מדברת על דירות שכיום נמצאות ריקות. השיכון מעביר לחברות המשכנות תקציב על הדירות האלה, כן, ועוד הדירות נשארות ריקות. אבל, כן, אבל אין מספיק כסף בכל מקרה. גם אם היו מעבירים כפול כסף על דירות ריקות, אין מספיק כסף לתיקונים. אני קראתי בדוח, אני חושבת, המסכם של אגודה לזכויות האזרח, שבעצם היה חוסר ניצול תקציבי לצורך תיקונים של החברות המשכנות. דהיינו, בשנים עברו היה יותר כסף לתיקונים, והחברות במתכוון לא עשו שימוש בתקציב הזה כדי לתקן את הדירות. אני לא בטח זאתי שרוצה להתגונן עליו החברות המשכנות, אבל כיום אין תת ניצול. התת ניצול היה בתחילת החוק כאשר לא הייתה הערכות לחוק, ואנחנו יכולים לדבר בעשר שנים העבר ובעל באר שבע, ששנים הם לא ידעו איך להפעיל את החוק הזה. היו כל מיני הסדרים לא מתאימים, לא הביאו אנשים לתקן, ולכן אכן לא ניצלו את התקציב. אבל אני מכוונת לכך שברגע שלא מנצלים תקציב, אז אוטומטית חוזר מצמצמים למדינה. את התקציב, והיום אין תקציב מאחר ולא עשו שימוש בתקציב שהיה קיים. במקרה הזה לצערי התקציב לדירה לא ירד, אבל התקציב לדירה לא עלה כמו שצריך. אני רוצה להוסיף שאנחנו יודעות שהיה את מבצע המחירות במחירת הדירות המסיבי שממנו התקבלו מיליארדים, נכון? וההתחייבות הייתה שחלק ניכר מהכספים האלה ילך לשיפוצים. ואנחנו יודעים בוודאות שהחלק הזה הלך למשרד האוצר, אני חושבת שמדובר בלמעלה משני מיליארד שקלים. שלושה מיליארד, זה 2,600, לא? אוקיי, אז אנחנו יודעים שסכומים אסטרונומיים שיועדו בדיוק לצורך הזה, הועברו, כאילו ננדשו, למעשה עוברו בחזרה לתוך האוצר, שעכשיו שוב מתחיל
מתחיל שוב היללה הקבועה על ה-400 שקלים המגוחכים האלה, אז אני רוצה רק להעיר את תשומת הלב לזה. כשהתחלתי לדבר על החוק וביקשתי שנתרכז לתיקונים, אני רוצה לומר שבשנת 2009-10 בחוק ההסדרים הם ביטלו את הסעיף של בנים ממשיכים, ובחינתי זה דבר נורא חשוב לציין, מכיוון שהסעיף הזה אפשר הון רב דורי למשפחות, זה אפשר הבטיח למשפחות כמו הדוברת לפניי להישאר בדירות, וכיום זה לא קיים, ובעיניי זה אחד הפשעים הכי גדולים שאנחנו צריכים לדבר עליהם. תודה ברברה. כלומר, יש חוק אבל הוא מבוטל על ידי הכנסת שוב ושוב בדרך לא דמוקרטית בעצם, דרך חוק ההסדרים, זה חשוב להבין את זה. התביעה מתכבדת להזמין את איציק מנשה, בן 35, נשוי ואב לילד, מתגורר בדירת עמידר בגבעת שמואל, עומד בפני פינוי. שלום איציק. שלום. ברוך הבא לבית הדין העממי. ספר לנו ממתי אתה גר בדירה בדיור הציבורי. אני גר, בעצם נולדתי, שנולדתי, ההורים שלי קיבלו שתי דירות בדיור הציבורי, בגבעת שמואל, מכיוון שהיינו 9 אחים. 23 שנה גרתי בדיור עמידר. מתוך 23 שנה, ואחרי 11 שנה גדלתי, טיפלתי באמי. אבי נפטר שהייתי בן 17. אמא שלי הייתה אישה חולה ונכה. לא היה אפשרות לעזוב אותה בבית. אני הייתי הבן היחיד, האחרון, שנשאר רווק. גרתי עם אמא כל השנים. ואחרי שהתחתנתי, עמידר קבע שאני צריך לשלם שכירות, מכיוון שאני נשוי ואנחנו זוג. שילמתי שכירות במשך 11 שנה. בתוך התקופה הזאת אמא שלי הייתה אישה חולה, הייתה עושה דיאליזה 4 פעמים בשבוע. היה אצלנו קבוע אמבולנסים בבית. היה לנו אווירה ממש לא הכי נעימה בתוך הבית. בתוך התקופה הזאת שהתחתנתי, אני ואשתי ניסינו להביא ילד לעולם, רצינו להיות הורים. 5 שנים ניסינו, אשתי עברה 6 הפריות, ללא הצלחה. פנינו לכל מיני מומחים, קיבלנו המלצה לשנות אווירה, מכיוון שאצלנו בבית יש הרבה אמבולנסים ואווירה, וכל הזמן קמים באמצע הלילה וכאלה. לקחנו את האווירה, לקחנו את ההמלצה, והיום יש לי בן. יש לי בן, 3.5. באותה תקופה שכרנו דירה למטרת הטיפולים. הטיפולים לא הצליחו. בסוף, ששינינו את האווירה והיינו יותר תקופות ארוכות במשך שבוע, שבוע וחצי באותו דירה, וגם באותו זמן היינו באים הביתה להיות עם אמא, נולד לי בן ללא הפריה. אבל בעצם לא גרתם כל החודש, זאת אומרת, לא גרתם בבסיס קבוע. היינו גרים שבוע, בערך בחודש, באותו דירה, ובזמן הזה הדירה הייתה עומדת, הדירה הייתה בעצם למטרת טיפולים בלבד. אחרי שאשתי נכנסה להיריון, חזרנו לדירה שהייתה בחודש השני. אמי נפטרה היא עוד לא הספיקה לראות את הנכד שלה, אחרי 7 חודשים. ובשבעה קיבלתי צו פינוי מעמידה. יש לך עוד פה? אין לי פה את הצו פינוי. אז בעצם בזמן השבעה נכנס הדבר, הוא התנצל בפניי שהוא מגיע ביום כזה, והוא ביקש שאני אחתום. ובעצם מפה התחיל התהליך. מה עשיתם כשקיבלתם את הצו? כשקיבלנו צו פינוי, פנינו לעורך דין. לא היה לנו כסף, מכיוון שהיינו חיים תת רמה בקשי יום. אמא הייתה שם מאוד חולה. רוב הכסף הלך לאמא לתרופות ואמבולנסים וכאלה. פנינו לעורך דין שעשה לנו טובה. רצה לעזור לנו מכיוון שהוא הבין שאין לנו כסף. והפסדנו במשפט. ניסי. ואז... זאת
זאת אומרת, ידעתם בעצם שבגלל שהסיבה שלא, בעצם טענו שלא גרתם בדירה תקופה מסוימת, נכון? שלא גרנו בדירה חמישה חודשים לפני מותה של אמי. אוקיי, אז אני רק אסביר לשופטים ולקהל, בשביל לקבל זכאות של דייר ממשיך, הדייר שטוען להיות דייר ממשיך צריך לגור בדירה במשך שלוש שנים, אם אני טועה שמישהו יתקן אותי. ברציפות, שלוש שנים ברציפות. שלוש שנים, לפי חוק זכויות הדייר בדיור הציבורי, על מנת לקבל לפני פטירת הדייר המקורי. הסעיף הזה, כמו שציינה ברברה לפניי, בוטל בעצם בחוק ההסדרים של 2009-2010. ובעצם מה שטענו כנגדכם... מה זה בוטל? זה נשמע כאילו בוטל וכולם יכולים עכשיו לקבל. לא, הוא בוטל ואין זכאות בכלל. חוק זכויות הדייר בדיור הציבורי, החוק המקורי, העניק זכאות לדייר, למי שהתגורר עם הדייר במשך שלוש שנים לפני פטירתו, גם אם הוא לא זכאי בעצמו לדירה בדיור הציבורי, הוא זכאי להמשיך להתגורר בדירה כדייר בדיור הציבורי, וזו בעצם הזכאות שאיציק ומשפחתו נלחמו עליה. מאז 2009 זכאי לגור בדירה רק מי שחי שלוש שנים עם הדייר המקורי לפני פטירתו, והוא זכאי בעצמו לדירה בדיור הציבורי. אם הוא לא זכאי, על פי הקריטריונים שדיברנו עליהם במושב הראשון, הוא יפונה. אז אנחנו חוזרים אליכם, בעצם טענו שאתם לא גרתם ברציפות שלוש שנים. שלוש שנים, שעזבנו את הדירה למשך חמישה חודשים. למרות שעזבתם את הדירה מסיבות רפואיות. נכון, ולא ידעו אותנו, למרות שהחוק מאפשר את זה, והעורך דין שלנו לא ידע את זה, לא הציג את זה, הפסדנו במשפט. והמידר לא שאלו, לא הודיעו לנו, לא אמרו לנו שאנחנו יכולים להפסיד את הזכאות שלנו, או את היחס, את התקופה שגרתי בה, וכל השנים. באותה תקופה שהייתי גר עם אמא, שילמנו המון חובות בשביל לסגור עם המידר. כל פעם חובות מסתברים שהם המציאו הדברים שאמא לא שילמה, ואבא, וככה בעצם גם הם כל הזמן שיחקו, עברו איתנו. ואנחנו כל הזמן היינו משלמים גם את השכירות, גם גרים בדירה השנייה בשביל המטרה הרפואית, ובסוף שחזרנו, שאשתי הייתה בחודש השני, אז שלחו לנו צו פינוי שהיה בזמן השיבה, זה היה בערך ביום הרביעי או חמישי של השיבה. והיום בעצם אתה ואשתך והילד שלכם גרים בדירה, אמורים להיות מפונים, כן. מהדירה, נכון? ניסו נכון. כבר לפנות אתכם? ניסו לפנות אותנו פעמיים, כולם התגייסו לעזור לנו מהדיור הציבורי, דחו לנו את הפינוי פעמיים כבר. יש לנו פינוי ב-22 לעשירי שוב. ואתם בעצם פונים כל הזמן למשרד השיכון, נכון? ניסיתם לדבר אנחנו איתם. אנחנו פנינו למשרד השיכון, לעמידר, מיכאל אברמוביץ', שהוא מנהל עמידר בפתח תקווה. כל פעם שאנחנו פונים, גוררים אותנו, מבקשים איתנו לשלוח מכתבים. אנחנו שולחים עם שליח, עם אישור מסירה, מתקשרים לוודא שזה הגיע, אומרים לנו תחכו חודש ימים, מחכים חודש, אחרי חודש מתקשרים, אומרים לנו שהחומר לא הגיע. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, פשוט מושכים אותנו וגוררים אותנו ומביאים אותנו למצב שאנחנו לא יודעים מה לעשות ואיפה אנחנו עומדים כרגע, וזהו. ובעצם בעוד פחות משלושה שבועות יש לכם צו פינוי, ורוצים לזרוק אותי ואת הילד שלי ואשתי מהבית. אני רוצה לשאול את התביעה, דוקטור עמי בטורי ירד, ורציתי לשאול, לא קיבלנו הסבר מעמי אושה, אנחנו לא ידענו לשאול איך הקריטריונים, או אם בכלל יש קריטריונים בסדר גודל כמו שאצלנו פה במדינה, במקומות האלה שהוא הצביע עליהם, ורציתי, אם הוא נמצא פה אולי באמת. אני חושבת שדוקטור בטורי לא נמצא פה, אבל הדגש שדוקטור אמר בדברים שלו היה שהקריטריונים הם לא, הם בוודאי לא קיצוניים כמו פה, ובאופן כללי מערכת הדיור הציבורי לא מיועדת אך ורק לאוכלוסיות מוחלשות, אלא רק לפעמים סדר העדיפויות ייקבע בהתאם למצב הכלכלי, אבל גם בני המעמד הבינוני זכאים לדיור ציבורי במדינות שונות באירופה. תודה. חביבה? אני רוצה להגיד שני דברים, מהדברים שלך וגם מצטבר להרבה עדויות, האכזריות של המנגנונים כלפי חולי,
אין אם זה חולי של הדיירים, הטיפול שלך גם באמא שלך, יש איזשהו, הכל הולך לפי הגדרות, אבל בעצם אנשים שמתמודדים עם מחלות נופלים בין הכיסאות. ודבר נוסף שעולה מדבריך, אני רק רוצה לחדד אותו, אם היית יודע למשל שהדירה לא תהיה שלך, היית אולי חוסך את הכסף ולא כל הזמן משלם חובות לעמידר, חובות של ההורים שלך. אני שילמתי את החובות מחובתי מזה שהיינו גרים בעמידר, באותה תקופה אבא לא היה בבית, אז הצטבר כל מיני חובות, שילמתי את זה מחובתי למדינה, על זה שהם נתנו לי לגור בדירה. בתור אדם צעיר שטיפל באמא שלו ונכנס לתפקיד של אבא, אני חושב שהייתי משלם את החובות רק בשביל שיהיה לי אמא קורת גג, אני לא חשבנו על זה שאמא תלך ב-2008. ברור. אבל ספגת את זה כפול, את המכה הזאת. ספגתי את זה מאוד קשה. תודה רבה. גם מהבחינה הכלכלית וגם מהבחינה שפשוט עמידר יש להם שיטה שהם הורסים את האזרח. הם פשוט לא שולחים לך חוזה סחירות מהיום שאמא נפטרה. אני רוצה לציין שהם לא שלחו חוזה סחירות. פנינו אליהם אספור פעמים, שוברים לתשלום. הגענו ישירות לעמידר בפתח תקווה, ישבנו מול אברמוביץ', ביקשנו וקיבלנו תשובה אחת. אתם נחשבים כפולשים. אי אפשר להנפיק לכם שובר תשלום. ואתה נמצא במצב גם של התעללות נפשית לפי התחושה הכללית. מאוד, מאוד קשה. שזה בפני עצמו עוד נזק מצטבר להיות תמיד באווירה של טרור ובאווירה של אי-וודאות. אני כרגע נמצא בבית, כל יום אני גם הולך לעבודה ושאני חוזר, כל היום אני יושב וחושב איפה אני אקח את הילד שלי בן 3.5 ואיפה אני אשים אותו. אני לא רוצה להגיע למצב שאני רוצה לעשות משהו לעצמי, כי אחר כך גם לילד שלי לא יהיה בית. בקיצור, אתה גר בליבה של הטראומה. קודם כל, אני רוצה להגיד לך שבאמת זה פשוט מעורר השראה לראות את המסירות שלך, המשפחה שלך, גם לאימא שלך, ויש שם 9 אחים, ואתה האחרון שעומד שם ומטפל בה עד הרגע האחרון, והמסירות שלך עכשיו לבן שלך, ואני רוצה ככה לחזק אותך ולחבק אותך, שלא תדבר כמו שדיברת לפני שנייה, אנא ממך, בסדר? ילד שגדל אצל הילד שאתה היית, זאת זכות גדולה. אני רוצה לשאול אותך, איזה סכומים גדולים אני זוכרת בעדות שלך ששמת? אתה יכול להגיד לרגע כאילו מה הייתה המסה של סכומים? כי מה שאנחנו אומרות, זה לא יאמן. הוא שילם מסות של סכומים בזה אחר זה, ובסוף הוא נשאר עם צו פינוי. אני שילמתי כל חודש לעמידר שכירות של 1,150 שקלים, עליי ועל אשתי, שהיינו גרים בדירה. בנוסף, אמא הייתה משלמת 116 שקל, שזה השכירות שלה בגלל שהייתה אישה נכה, ובתוך כל זה היינו משלמים חובות. פעם אחת שילמתי חוב של 5,000 שקל בתשלום אחד על ידי משכורת. שילמנו את זה מכיוון שלא רצו לטפל באמא בדירה ולא רצו להחליף לאמבטיה. התחלנו לשלם חובות. סחטו אותנו. שהגיע השלב בעצם ששילמנו 11,000 שקל מהכיס שלנו וביקשנו שיחליפו את האמבטיה, זה לא קרה. אמא הייתה אישה חולת סוכר. אם אתם מכירים את הדירות של עמידר, בדרך כלל כל האמבטיות חלודות. ואם חס וחלילה אישה עם סוכר נפצעת, אז זה לא נגמר בקופת חולים ולא נגמר בפלסטר. באותה תקופה ששילמנו את החובות וגם שילמנו את הסחירויות, ביקשנו וביקשנו מעמידר אין ספור פעמים, ולבסוף עשינו אמבטיה מהכסף שלנו. שיפצתי את הבית ושאמא תוכל לחיות בכבוד, ולא בדירת עמידר שאני בעצמי ראיתי שאנשים חיים, הייתי מצטער על המילה, אבל כלבים חיים יותר טוב. פנינו למשרד השיכון, פנינו לעמידר. במשרד השיכון, אחרי שפנינו אין ספור פעמים, לא קיבלנו תשובות. החבר'ה שעזרו לנו מהפינוי, הקבוצה של רותי וויגי וכולה, קבוצה, הם נתנדו להם, וכל פעם שהם קיבלו תשובה, הם גם דחו אותם, ובסוף הקשו מהם לפנות למשרד המחוזי. כרגע אני מחכה שבועיים בתשובה למשרד המחוזי, לוועדה המחוזית, שאני מתקשר בערך כל 3 ימים, ואומרים לי שהיא בחופש ולא נמצאים ואין עדיין תשובה ותמתין. יש לי פינוי בעוד שבועיים ואני מסביר להם, ומתי אני אקבל תשובה?
אחרי הפינוי, שיזרקו אותי מהבית. איציק, תודה. אני מכירה את הסיפור של איציק מקרוב. איציק קיבל צו פינוי והצלחנו כולנו להתגייס ולעצור לו את זה לחצי שנה. בזמן שעצרו לאיציק את הפינוי, אני באופן אישי, אני ואיציק, פנינו למשרד השיכון מספר פעמים על מנת שיתנו לנו מענה, וכמו שרותי אמרה, לא 3.5 חודשים, אלא אנחנו ממתינים קרוב עוד מעט ל8-9 חודשים על מנת לקבל באמת תשובה מהם, ועד היום לא קיבלנו תשובה. שהעורך דין לא ידע את בעניין החריג של טיפול בריאות במשך שנה, אבל בית המשפט לא ידע את החריג? אנחנו גילינו את זה בזמן המשפט. אבל בית משפט, השופט, לא ידע? הם לא מאשרים להם אפילו לפתוח. טוב. בית משפט לא נותן לנו לפתוח את התיק מחדש. תודה רבה לאיציק מנשה. זהמה, ברוכה הבאה לבית הדין העממי. כמה זמן את גרה בדירה בדיור הציבורי? 21 שנה. ואני מבינה שבאיזשהו שלב היה לך חוב לחברת עמידר. כן, כמו לרבים מהדיירים. את ניסית להבין בעצם מה גובה החוב, נכון? כן. איזה תגובות קיבלת? מה שקרה, שהייתי משלמת שכירות שוטפת, באיזשהו שלב... הייתי משלמת שכירות שוטפת, באיזשהו שלב היה לנו פרויקט שיקום שכונות, יכולתי ללמוד מקצוע, אחרי שהרבה שנים עבדתי בניקיון, הלכתי למכללה ולמדתי טיפול בילדים, בזמן הזה נוצר חוב כי חייתי רק מהבטחת הכנסה, ואז זה היה כמו כדור שלג. הייתי מגיעה למשרד, אמרו שיש חוב, התחלתי לשלם אותו, מהר מאוד זה הגיע להוצאה לפועל. אני רוצה... טוב, אני קצת מתרגשת, אז... כן, זה רעיון. אני מדברת על מצב כזה, שלמרות ששילמתי לעמידר, הם היו אמורים להעביר את זה, מה שהם הציעו לי זה לשלם שכר דירה מוגדל, חלק מהסכום ילך להוצאה לפועל. כנראה שזה לא הלך להוצאה לפועל, כי החוב בהוצאה לפועל רק גדל וגדל. התחילו לשלוח לי צווי עיקול והוצאות לפועל, ומה שעשיתי, כתבתי מכתב רשום למנכ״ל יעקב ברוש, הוא קיבל לפחות 5 מכתבים כאלה ממני, וביקשתי ממנו לדעת את פירוט החוב, כדי שאני אוכל להתמודד עם זה. אחת מהתשובות שקיבלתי, שבשנים שבהן אמור היה להיות החוב, לא הייתה מערכת ממוחשבת, ולכן אין אפשרות לתת לי פירוט. מתי בסוף בעצם כן גילית מה הפירוט של החוב שלך? אחרי שנים הם קראו לי לדיון בבית משפט. אני יכולה להגיד שמאוד פחדתי, כי זה היה מדובר בצו פינוי, אבל כשהגעתי לשופטת במערכת בתי המשפט, אמרתי לה, אני שמחה מאוד שהגעתי לפה, כי כאן יעזרו לי. השופטת הכריחה אותם לתת לי פירוט חוב. כמה היה החוב לפני שניתן הפירוט? זה היה בסביבות 70-80 אלף. אחרי שהשופטת ביקשה פירוט חוב, זה נהיה משהו בסגנון 40 אלף. החוב שהיה כתוב בצורה מסוימת, שאני קיבלתי אותו, פתאום קיבל איזו צורה של פירוט אחר. אני ביקשתי מאוד מהשופטת עדיין להבין את החוב. השופטת שראתה את הפירוט, היא שאלה האם זה ריביות של השוק האפור. כי היא אומרת שגם בשוק האפור היא לא ראתה כאלה ריביות. עכשיו, בעצם ביוני האחרון היית אמורה להיות מפונה מהדירה שלך, נכון? כן. את יכולה לספר לנו קצת לאנשים פה מה זה לחיות כשיש לך צו פינוי בדרך? אני רוצה ללכת קצת אחורה. 10 שנים האחרונות, לפני שהכרתי את המאבק עם הפעילים, זה היה כל הזמן טרור. כי טרור זה מכה שאתה לא יודע מאיפה היא באה. והם עשו הכל בשביל לעשות מצב כזה שהייתי מגיעה למשרדי עמידר ושואלת אותם שאלות והם לא ענו לי. מצד שני, הייתי יכולה לחזור מיום עבודה ולראות שהבן שלי חוזר מהבית ספר והכל בסדר, ולראות שיש לי צו מוצאה לפועל, צו עיקול. ואני חושבת שהיה שם הרבה פחד. באיזשהו שלב אמרתי לילד שלי לא לפתוח את הדלת, הוא היה יותר קטן, לא לפתוח את הדלת בכלל. ובאיזשהו שלב גם באמת
הפסקנו לפתוח את הדלת בכלל. ואני יכולה לספר על מצב אחד שהוא היה בין 8-9, הוא חיכה שאני אגיע מהעבודה, הוא חזר שעתיים לפניי מהבית ספר, ודפקו בדלת ואמרו לו שזה הוצאה לפועל. היה לו טלוויזיה שחור לבן שחונך בבית ספר הביא לו, והוא התקשר אליי. ביקשתי לדבר עם הבן אדם הזה ואמרתי לו, מאיפה הוא? אמר מהמידר, ואמרתי לו, אתה יכול לקחת הכל, תשאיר לי סיר, אבל תחכה שאני אהיה ליד הילד שלי. הוא לא חיכה. כשהגעתי ראיתי את הבן שלי שוכב במיטה ורועד, ואחרי זה הרבה חודשים הוא היה בורח מהבית ספר ועומד ליד הבית בשביל לשמור על הבית. איך הרגשת ביום שבאנו לחתום על החוזה עם עמידם? אני רוצה להקדים ולהגיד שלולי המאבק של הפעילים הייתי במצב מאוד גרוע. נעשו שם דברים מופלאים שאני לא בטוחה שאני יודעת את כולם. אני יכולה גם להגיד שלמרות שהייתי בתוך המאבק, שקיבלתי את הצו פינוי, היו רגעים שחשבתי שאני לבד, כי חזרתי למקום הזה של הלבד. ואז קרו ניסים. התקשרו אליי לעבודה, פתאום המנהל של עמידר, המנהל הזה שלא דיבר איתי, ששלח לי מכתבים, שהפחיד אותי, שבאתי לדבר איתו ולשאול אותו שאלות, והוא היה מסלק אותי מהמשרד. הוא התקשר והוא הזמין אותי לפגישה. אנחנו רוצים לדבר על הבעיה שלך. יכול להיות שזה בכלל הפיך, שאפשר לפתור את זה. וואלה! כן? אחרי כמה דקות אני מקבל טלפון ממך, שהמנהל שלו רוצה לפגוש אותי. ואז אמרתי, אולי אני אתלבש יפה. תודעת, אני אבוא לשם. הגעתי למשרדי המידר, המקום שלא באתי אליו פעם שנתיים. ידעתי שהם חייבים אותי סתם בדברים, ידעתי שהם עושים נגדי כל מיני עוולות, אבל ידעתי שאם אני אגיע למשרד אני ארביץ למישהו. ויקחו אותי לכלא. ידעתי את זה, אז לא באתי לשם. כן? פחדתי לבוא לשם, כי פחדתי ממני. הגעתי לשם, והמנהל של המחוז בא ולחץ לי יד. שלום, זהב גרינפלד. ואז הזמינו אותנו לשיחה, ואת ישבת לידי. אני חייבת לציין, למרות שזה קשה, שדיברו אחרת כי את היית. וזאת האמת, כי כל האנשים המדהימים שיושבים פה, מדברים איתם בצורה מעליבה. ועל זה אני מוחה ומאשימה. כי כל אחד פה יודע את הסיפור שלו, והסיפור שלו שווה מאוד. וישבתי לידך, ודיברו יפה. ואנחנו ניסינו להגיע להסדר, והגענו להסדר שאני עומדת בו, וחתמנו. אני יכולה להגיד שיצאנו משם, שאלת אותי איך את מרגישה עכשיו, עוד לא הייתי מסוגלת להרגיש, עוד הייתי צריכה להפנים את זה עוד ועוד ועוד שהפחד הזה נגמר. האמת, עד היום אני לא מאמינה, כי כל עוד אני תיארת עמידה, אני פוחדת, אבל יש לי את כל המאבק הזה. זה מאוד חשוב באמת לחדד את הפגיעה בצלם אנוש, את החיים תחת הבושה והפחד והחרדה. וגם אם להוסיף את הפגיעה בילדים, שאנחנו הרבה פעמים פה מדברים על הדמויות, על הבוגרים, על האנשים, על הגברים שחיים תחת הטרור, הילדים והנזקים האינסופיים שנגרמים להם בתוך הקטסטרופות האלה, על זה חובה לפוצות. זהבה, בשם בית הדין, אני רוצה להודות לך על העדות שלך, ולמרות שזה ממש לא בתסריט, להגיד שאת השראה בשביל כולם. המושב הזה מדבר בעצם על החיים בדיור הציבורי. שמענו עדויות על טרור, שמענו עדויות על איום מתמיד. אנחנו רוצים להקריא עוד כמה משפטים מדוח מבקר המדינה על תנאי הדיור של הדיירים בדיור הציבורי. מדובר בסיכום וההמלצות של מבקר המדינה. תנאי הדיור של הדיירים בדיור הציבורי שתוארו לעיל הם חמורים וגורמים לפגיעה בכבוד האדם. לדעת משרד מבקר המדינה, משרד הבינוי והשיכון לא מילא כראוי את חובותיו השלטוניות, ובהן חובתו לנהל בנאמנות ובאופן יעיל את הרכוש שבידיו, תוך שמירה על הנכס ועל כספי ציבור שמושקעים בו, תוך הימנעות מפגיעה בנזקקים. המפרט אשר נקבע בתקנות, שברברה דיברה עליהן מוקדם יותר,
הכולל את הפריטים שדיירי הדיור הציבורי זכאים להחלפתם או לתיקונם בדירתם, אינו כולל פריטים מהותיים שבלעדיהם אין הדיירים יכולים לקיים רמת חיים סבירה. אני אציין בפני בית המשפט הנכבד שבתקנות זכויות הדייר בדיור הציבורי, איתום החלונות נכלל באחריות עמידר, לעומת זאת הזכוכיות לא. ולכן אפשר לראות לפעמים דירות שבהן החלון אטום, אבל אין חלון. ההוצאות הנמוכות על תחזוקת הדירות במשך שנים רבות גרמו להידרדרות מצבן הפיזי. התביעה מבקשת לציין בפני בית המשפט שבהסכמים שבין החברות המשכנות לבין משרד השיכון מוקצים 500 שקלים בלבד לתחזוקת דירה, וגם זו תחזוקה אך ורק למקרי שבר. זאת אומרת, כשמשהו נהרס. אין בכלל תקציבים לתחזוקה שוטפת של דירות. כמו שברברה ציינה מוקדם יותר, מדובר בדירות בנות עשרות שנים, שאין בכלל תקציב לתחזוקה שוטפת שלהן, וככה אנחנו מגיעים לראות דירות שבהן אנחנו רואים ביוב, אנחנו רואים סדקים בקירות, אין חלונות, בין היתר גם פגיעה פיזית ממש רפואית, החמרה של מצבים רפואיים, וכן פגיעות רפואיות ממש בדיירי דיור ציבורי ובבני משפחותיהם. מתכבדת להזמין את חיים ברקוביץ', נשוי ואב לארבעה ילדים, מתגורר בדירת עמידר בבאר שבע, שחלקים ממנה עומדים בפני הריסה. מועדים לשמחה, כמו שהציגו אותי חיים ברקוביץ', אב לארבעה ילדים. אלחנן ודוד, הבנים, חולים במחלת האפילפסיה. בקיץ האחרון הובחנה אצלהם הבחנה נוספת, הם סובלים מהספקטרום של האוטיזם הילדותי. התחתנו, הילדים נולדו, גם למצב שבו בבאר שבע חלה עלייה דרמטית במחירים של הדירות. מה שהביא את בעל הבית שלנו למכור את הבית שלו. היהודי שקנה את הבית, תסלחו לי, אני מתנשף, הריצו אותי לכאן. תודה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בעל הבית, אני מזהה את אביו פה, שלום אביו. בעל הבית, כמו שאמרנו, רצה לפנות אותנו מהבית. המציאות שלנו הייתה כזו שמשרד השיכון החליט שאנחנו זכאים, אבל הזכאות שלנו היא רק לדירה בקומות השלישית והרביעית. כשיש ילד אחד חולה אפילפסיה, אולי עוד אפשר להסתדר עם זה, אבל כשאלחנן ודוד שניהם חולה אפילפסיה, אז זה קושי גדול מאוד, לאור העובדה שילד שעולה במדרגות יכול לקבל התקף אפילפטי, ויכול חס ושלום להיות בסכנת חיים מיידית. אנחנו לא יכולנו להרשות לעצמנו את הפריבילגיה הזאת, לסכן את חייהם של הבנים. אשתי תהילה בשכונה, אני מוסר שיעורי תורה בבאר שבע בדואר הראשי, היא התקשרה אליי ואמרה לי שהיא מזהה בית נטוש. הבית הנטוש הזה היה מאורת סמים, בדואי אחד נכנס לחלק האחורי של הבית, הקים שם מאורת סמים, והיה גם סוחר בסמים במקום הזה. אשתי, כמו שאמרתי, זיהתה את הבית, התקשרה אליי לכולל, אמרה לי, חיים, יש פה בית של עמידר נטוש. אמרתי לה, איך את יודעת? אמרה לי, אני יודעת, אמרו לי. אמרתי לה, ומה את מתכוונת לעשות? היא אמרה שהיא רוצה לפלוש לבית. אמרתי לה, את יודעת במה זה כרוך לפלוש לבית של עמידר? היא אמרה, אני מוכנה לקחת את כל הסיכונים שכרוכים בדבר. פלשנו לבית. זה היה במוצאי שבת, מיד לאחר חג הפסח. נכנסנו לבית בחשכת ליל, בית ריק לחלוטין, בלי אסלה, בלי כיור, בלי מים זורמים, בלי חשמל, עכברים, טרמיטים. נאלצנו גם להתמודד עם עוד כמה אנשים שרצו לפלוש לבית. גברנו עליהם בזכות הילדים.
כלומר בגלל העובדה שמדובר בילדים חולי אפילפסיה, הם ויתרו לנו. נכנסנו לבית והחלנו למעשה לנהל מאבק רב שנים כנגד הממסד, כנגד עמידר, כנגד משרד השיכון. המאבק היה ארוך, ארוך מאוד, לפעמים די מתיש, מלווה בפחדים גדולים מאוד. סליחה, הבנות, בבקשה. ניסו לפנות אתכם בעצם מהנכס? זה בדיוק המשך הסיפור, כן, אני אשתדל לקצר. הבית בשכונה ב' בבאר שבע. ניסו כמובן במהלך המאבק הארוך הזה לפנות אותנו 3 פעמים. פעם ראשונה הצלחנו על ידי פנייה לערכאות להשיג דחייה, השגנו דחייה כזאת. הקדוש ברוך הוא נתן לי לשון לימודים, ניהלתי את המאבק בעצמי בתחילת הדרך, דרך מכתבים, בלי עורך דין, לבד, הצלחנו לשכנע את הרשמת, היא השיגה לנו דחייה בפינוי. תוך כדי ניסו לפנות ולהציע וכו', אנחנו כמובן בשום פנים באופן לא הסכמנו, כי הדירות כמו שאמרתי הן בקומות שלישית ורביעית בשכונות שלא היינו רוצים להתקרב אליהן בגלל אופי החיים שלנו, אנחנו אנשים חרדים, מנהלים אורח חיים חרדי, ולא היה שייך להגיע לשכונות האלו, וגם לאור העובדה שהילדים כמו שהזכרנו הם חולים במחלת האפילפסיה, לא הסכמנו. במהלך הדרך הכרנו את אביו, הכרנו עוד הרבה פעילים, סטודנטים, אנשים יקרים מאוד, שב-25 לשמיני, בפינוי השני, הם הגיעו בהמוניהם על מנת למנוע בגופם את הפינוי, וזה היה דבר מאוד מאוד מחמם את הלבבות, והפינוי נמנע. זה היה הפינוי השלישי למעשה, הפינוי השני הצלחנו למנוע אותו, היינו בכנסת ישראל והיו שם הרבה מאוד אנשים, היה שם דיון מדמה לי בוועדה לתכנון חברתי וגם שם נשאתי דברים, זה היה קשה מאוד בעבורי כי אני מזכיר, מדובר ב4 ילדים קטנים, זוהרה הבכורה היא בת 10, הדסה בת 8.5, אלחנן 5.5 ודוד 4.5. ילדים קטנים. הטיפול בהם מצריך המון המון סבלנות, הרבה כוח, הרבה אמונה. יש לנו לא מעט נפילות בדרך, ייאוש בגלל המצב של הילדים, זה לא דבר פשוט. אבל אנחנו בכוח האמונה הלכנו לאורך כל הדרך והאמנו בשלב כזה או אחר, אנחנו נצליח. חיים, אני צריכה קצת לקדם אותנו. אני מבינה שבעצם בעקבות אותו צו פינוי אחרון שנמנע ביחד עם הפעילים, אישרו את שהייתכם בבית, נכון? אמת, כן. זאת אומרת, ניתנה לכם זכאות לבית הזה. אמת, כן. יפה. אז קודם כל... שזה לא... זה לא וילה, זה לא וילה, להרצליה, אבל זה בית, כן. מברכים אתכם על ההצלחה. תודה. אני מבינה בעצם שמדובר בשני מבנים שמחוברים באיזשהו... לא, זה, הבית הוא חדרים. בעייתי. כשעמידר בנו את הבתים, 50 שנה אחורנית, הם בנו חדר וחצי. כשהמשפחות התרחבו, הם הוסיפו חדר. רק הבעיה הייתה שהמערכת ניקוז של הביוב, היא הולכת לרוחב הבתים, ולא לאורך הבתים. זאת אומרת שהיא חוצה את הבתים. הם הוסיפו חדר נוסף, רק הם לא דאגו לחבר בין שני חלקי הבית. זאת אומרת שמי שרוצה לעשות את הצרכים שלו, בחשכת ליל או אפילו ביום, נאלץ לצאת תחת כיפת השמיים, ללכת מהחדר לשירותים או מהשירותים לחדר. זה דבר בלתי נסבל, וזה הדבר בלתי נסבל גם שהביוב נמצא במרכז הבית, הוא חוצה את הבית, אין לי דרך לסרטט את זה, אבל מדובר על חדר וחצי בקדמת הבית, וחדר אחורי גדול בחלק האחורי של הבית. אין שום חיבור בין שני חלקי הבית. זה בדיחה שמהלכת כבר שנים, כי אנחנו כשלעצמנו גדלנו בבית כזה, אבל אנחנו כן חיברנו בין שני חלקי הבית, עמידר מעולם לא טרח... להטריע בפנינו על העניין הזה, רק בגלל העובדה שהתקשורת נכנסה לתמונה, אז הם התעוררו לחשוב שבאמת זה קצת מוזר שיש ביוב במרכז הבית.
החדר של הילידים, של הבנים אלחנן ודוד, הוא נמצא שם במרכז הבית, במקום שעמידר טוענת שזה מסוכן, זה גזים מסוכנים, וזה עלול להשפיע על בריאות הילדים וכו' וכו' וכו'. אז אני מבינה שמרוב דאגה רוצים להרוס איזשהו אמת. חלק. אמת, מרוב דאגה רוצים להרוס, רק הם רוצים להרוס עוד חדר. הבית היום עומד על 51 מטרים. לכמה נפשות רק תזכיר לשש, לנו? לשש, שישה נפשות, כן. הגג, כמו שיהודה שם צועק ביציע, עשוי מאסבסט. גם החלק הפנימי יהודה גם כן עשוי מאסבסט, זאת אומרת שהוא מסרטן באופן כפול. לחמם את הבית הזה בקיץ, היום קיבלתי חשבון חשמל. רוצים לשמוע? 1,050 שקל. 1,050 שקל, אנחנו מתקיימים מהבטחת הכנסה, קצבת ילדים וקצבת נכות. אנחנו נשלם את החשבון הזה. אבל עד שהעמידר תחליט לשפץ בעבורנו את הבית, זה ייקח זמן. יאמר לזכותם של עמידר, ואני חייב לומר כמה מילים לזכותם, שברגע שהם אישרו לנו את הבית, אמנם הם באו ורוצים להרוס, זה מהצד השלילי. מהצד החיובי, בהתחלה הם אמרו שלפולשים, על פי החלטה של משרד השיכון, מגיע רק 15,000 שקלים על מנת לשפץ את הבית. כאשר רק להחליף מערכת חשמל וביוב ואינסטילציה, זה כבר סוגר את כל ה-15,000 שקל, נשאר אולי איזה 10 שקל ל-100 גרם גרעינים שחורים במקרה הטוב. הבית מצריך שיפוץ של עשרות אלפי שקלים. אביבה יקרה נכנסה לתמונה ביחד עם רנן, שהיא גם פעילה חברתית, ועוד כמה אנשים שפרסמו את הסיפור שלנו בפייסבוק, ובעוד כמה מקומות באו עיתונאים, ראו את המצב של הבית, התרשמו שבאמת הבית לא ראוי למגורי אדם בכלל. בשלב מסוים הגיע מהנדס עמידר עם מישהו שהתלווה אליו, כנראה שזה הדור הצעיר של המהנדסים, שהולך גם להיות מהנדס בעמידר, ואז הוא ראה את הבית ואמר לי, צריך להרוס פה ולהרוס שם. אמרתי לו, סליחה, אם אתה הורס פה והורס שם, איפה יגורו שש נפשות? אמר לי, מה, זה בית לשש נפשות? אפילו לזוג זה לא מתאים הבית. כמובן שאני ציטטתי בהמשך בפני קובי בר, מנהל החטיבה הדרומית של עמידר בבאר שבע. הגעתי אליו באופן אקראי, הכנסתי מה שנקרא באופן ספונטני אליו למשרד, וכשהגעתי אליו הוא אמר לי, אתה מככב מעל דפי העיתונות, הרבה מאוד. אמרתי לו, מה לעשות? אתה לא רוצה לדבר איתי בצורה נורמלית. אז אני נאלץ לדבר איתך מעל דפי העיתונות. טוב, הוא הזמין אותי, ישבתי, דיברנו, הסברתי לו את המצב, בשלב מסוים גם בכיתי, כי הסברתי לו שלא ייתכן שהמשפחה שלנו תסבול בצורה כזאת. הוא לקח את הדברים לתשומת ליבו, הם הגיעו אלינו הביתה, מנהל החטיבה בעצמו, עם המהנדסים הראשיים של חוות עמידר, ראו את הבית, הם החליטו לשפץ את כל הבית ממסד ועד טפחות. עדיין נשארה הנקודה של מה יעשו עם החדרים. במידה והם יחליטו להרוס את החדרים, המציאות תהיה כזו שאנחנו נצטרך לצאת תחת כיפת השמיים על מנת לעשות את הצרכים שלנו. במידה ולא, אז המציאות יכולה להיות כזו שגשם ידלוף לתוך החלק של החלק הפנימי של הבית, כי הם יעשו מעין פטיו. פטיו, יעשו לנו כזה בוסטן שאנחנו נוכל לגדל שם עצים, אבל זה, עדיין זה תהיה בדיחה, כי כשסבלנו את מה שסבלנו בחורף, גם אלחנן וגם דוד, אסור להם להגיע למצב שבו הם יהיו חס ושלום חולים בדלקת ריאות, וזה מה שקרה גם לאלחנן וגם לדוד. הם מושפזו בבית החולים, שניהם עם דלקת ריאות, כתוצאה מעובש, מתחב ומרטיבות, שהיו מנת חלקנו בחורפים שעברנו בבית, שלוש חורפים שהחורף האחרון למי שזוכר היה חורף קשה. במידה וזה יקרה, אנחנו כמובן נצטרך לשנס מותניים שוב על מנת להילחם במערכת, כדי שלא תביא אותנו למצב שבו אנחנו נצטרך חס ושלום לגור בבית שיסכן את הבריאות של הילדים שלנו. תודה. תודה רבה, חן. תודה רבה לכם, מועדים בשמחה.
לסיכום המושב השני, רק נאמר שבמושב הזה שמענו על החיים הבלתי אפשריים בדיור הציבורי, על היחס הלא אנושי של החברות המשכנות לדיירים, ועל הנזקים הבריאותיים, הכלכליים והנפשיים של ייבוש מנגנון הדיור הציבורי. תודה.